יש חובה לספר בכל ליל סדר לא רק את הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לאבותינו, אלא גם לנו, ככה אומרים, ברוך אתה השם אשר גאל לנו וגאל את אבותינו. זאת אומרת, מה שאנחנו יצאנו ממצרים, או כל אחד מהגלות שלו, אנחנו גם אומרים למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלה. אז אני אספתי רשימה של 15 דברים, ואני אקרא לכם אותם עכשיו. מי שרוצה אחר כך אני גם אשלח לו אותה. רשימה של 15 דברים שמי שבהם הגאולה שיש בימינו, דיינו, כל מה שקורה קיבוץ גלויות בימינו, בעניין הארץ וכולה, הוא יותר ממה שהיה ביציאת מצרים. ככה הפסוק אומר, לא, לכן הנה ימים באים נאום השם, ולא יאמרו עוד חי השם אשר אלעד נס על מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר אלה ואשר הביא את זרע בית ישראל מארץ צפונה מכל הארצות אשר ידחתים שם וישבו על אדמתם. אז הגמרא אומרת, לא שתעקר יציאת מצרים ממקומה, אלא שיש שיעבוד מלכויות עיקר, ויציאת מצרים תפל לה. זאת אומרת, מה שהיה ביציאת מצרים מתפל למה שקורה בימינו. אז איך זה תפל? למה זה תפל? זאת אומרת, צריך להיות פה הרבה יותר. אנשים רגע מלכם, לא רואים פה ניסים. כדי שתוכלו לראות את הניסים בעיניים, אנחנו נדבר על זה. בסדר? אז אני אגיד לכם. דבר, אז קחו נייר ועט ותרשמו, ואחר כך, מה שאתם רושמים, אז תגידו עליה לסדר. בבקשה, נייר, עט. כל אחד לכס יביא, נייר ועט. הכי חשוב לו לשכוח, בליל הסדר, לזכור את זה, להוציא את הנייר מהכיס, לקרוא לכולם 15 דברים שבדורנו יותר נס מאשר ביציאת מצרים. כן. אחר כך אם מישהו מכם יעשה מזה שיר או יעשה מזה... שיר חדש. נעשה מזה שיר חדש, ודאי. בסדר? אז בבקשה. הבאתם את הדפים. תזכרו, אנחנו למעשה רק מיישמים את מה שכתוב בגמרא. שיש שיעבוד מלכויות עיקר ויציאת מצרים תפלה. אז דבר ראשון... אומר את זה רבי יעקב עמדין בסידור... הרב, אומרים בגמרא שיציאת מצרים תפל? כן, הגמרא אומרת את זה. שיש שיעבוד מלכויות עיקר, זאת אומרת, מה שקורה בימינו, שהשתחררנו משיעבוד אומות העולם, זה עיקר, ומה שהיה ביציאת מצרים זה פחות מאשר מה שקורה בימינו. זה גמרא, זה לשון הגמרא. שיש שיעבוד מלכויות עיקר ויציאת מצרים תפלה. אז אמרנו 15 דברים, אני אומר לכם כל דברים שנכתבו על ידי גאוני ישראל. הראשון שאני רוצה להזכיר אותו זה רבי יעקב עמדין, מה שקוראים היעבץ, בהקדמה לסידור בית יעקב, לפני כ-300 שנה. הוא אומר, אני אקרא לכם את לשונו, מי כעיוור שאינו רואה, אין אומה נרדפת כמונו, כל האומות הקדומות עבד זכרם, ואנחנו... הדבקים באדוני כולנו חיים. היד המקרה עשתה זאת. חי נפשי. כי בהתבונני בנפלאות האלה, גדלו אצלי יותר מכל ניסים ונפלאות שעשה השם יתברך לאבותינו במצרים. תרגום. חוץ מהמן והיטלר, כן, עמדו לנו בכל דור לחלט אותנו. חוץ מהמן, היו כל דור, נכון? עלילות דם, פרעות, ביזה, גירושין, כן? לא היה גירוש ספרד, גירוש אנגליה, גירוש פורטוגל, גירוש צרפת, גירוש יהודים בתוך רוסיה ממקום למקום, ביזה, מה לא עשו? כמובן השואה. אומר, זה שאנחנו קיימים היום, זה נס. צריך להבין,
היו יכולים להיטמע בין האומות. זה כבר הסיפור, קודם כל זה, שאנחנו קיימים, זאת אומרת, אומות אחרות, איפה אשור? אין אשור, אשור הייתה מעצמה עולמית, איפה אשור? מישהו שמע על אשור? מי שמע על הפיניקים? מי שמע על ספרטה? כל מיני עמים שהיו, אינם, כן? קרטגו, אתם יודעים איפה זה קרטגו בכלל? טון, איפה? כן, כן, כן. כל אלה גם נעלמו. איפה קרטגו? קרטגו זה טוניס, שתדעו. לא משנה. לא, אף אחד קרטגו, וזה אגב. נעלמו. עמים שלמים נעלמו מההיסטוריה, אף אחד לא שמע עליהם, לא יודעים מה הם בכלל. לא מדבר על עמים הרבה יותר קדומים, החיטים. עם ישראל חי. אומר זה, אומר היעבץ, זה יותר נס מיציאת מצרים. זה אחד. שניים. זה אחד זה שעם ישראל חי. עם ישראל חי. מתוך, זאת אומרת, במיוחד את הקרטוגה אף אחד לא ניסה למחוק מעל פני האדמה. פה היו עמים שהגדירו לעצמם יד למחוק את היהודים. לא רק היטלר, גם אמן, כל דור ודור עמדו לו לחלוטנו. סטלין ניסה, לא הצליח. מת ביום שניסה. פורים תפשין יד ג'. בכל דור, גם בדור שלנו. אחמדינג'אד לא אמר, אני רוצה ליישר, למחוק את תל אביב, למחוק את חיפה, ובניסי ניסים הוא לא מצליח. הוא היה יכול, הוא היה עושה את זה. לא אמר, אני זוכר, שהייתי ילד, נאצר אמר, נזרוק את כל היהודים לים. לפני ששת הימים, התרברב, לא אמר, איך קוראים לו, ראש הליגה הערבית, לפני מלחמת השח, אנחנו נשמיד את כל היהודים, משאר מהם מישהו אחד. בנת השח, הם ככה דיברו, להשמיד את כולנו. זה היה הדיבור שלהם, להשמיד. בכל דור ודור עומדו לו לחלוטנו, וזה בנס, ניסה, זה אנחנו כאילו, לא שמים לב, אנחנו מסתכלים על הזמן שלנו, ותסתכלו, אומר היעבץ, זה לפני 300 שנה אומר את זה, זה פשוט פלא. אומר, זה יותר נס מיציאת מצרים, כשאתה מתבונן, כשאתה מסתכל על הרגע, אתה לא רואה. כשאתה מסתכל במרחב, אתה רואה את זה. כדי שנספיק 15, אז אנחנו נרוץ מהר. חוץ ממה שניסו להשמיד אותנו, ניסו להעביר אותנו על דתנו, כן? החל מאנטיוכוס, גזרות, לא למור, לא לשמור שבת, לא לזה, כל מיני, נכון? ומי שעובר את הגזרה, הורגים אותו. כן? אנשים אמורים לפחד. ויגיד, טוב, אז אני לא אשמור שבת, אז אני לא אשמור, לא הברית מילה, לא פה, לא שם. כן? כך היה רומאים גזרו אחרי היוונים, אחר כך נוצרים. גזרו, אחר כך מסעי הצלב, אחר כך אינקוויזיציה. כמה המשפחות נשרפו על המוקד כי הם לא הסכימו להתנצר. נשרפו חיים, קחו אדם, קשרו אותו, אתה מתנצר? לא, מדדקים את הגפרור. לא היה גפרור. שורפים, שורפים משפחות שלנו, אנשים, נשים וטף. היינו, העם היה יכול להישבר מזה, כן? ברוסיה ובאירופה, אדם לא יכול לקבל משרה באקדמיה, אם הוא לא היה מתנצר. כן? הרבה התנצרו, לצערנו. אבל העם נשאר. ברוסיה של הקומוניסטים, מי שעושה ברית מילה, נזרק לסיביר. זאת אומרת, עשו כל ניסיון למחוק את הזהות היהודית שלנו, 1900 שנה, ובפועל, תקע לכם את לשונו, לא נפקד ממנו בכל תוקף עריכות הגלות, אפילו אות וניקוד אחד מהתורה, שבכתב וכל דברי חכמים קיימים. זה מדהים, דבר כזה. מי שמסתכל ואומר, זה פשוט נס יותר מיציאת מצרים, יותר מקריאת ים סוף. זה היה הבץ. עוד אחד, עוד המשך יש. כותב אבן עזרא. למה בני ישראל לא נלחמו עם המצרים לפני יד ים סוף? המצרים היו 600 אלף גברים, בני 20 ומעלה, נכון? והמצרים היו 600 רכב ברזל. התשובה, הוא אומר, כי המצרים היו אדונים לישראל, וזה הדור היוצא ממצרים, למד מנעוריו לסבול עול מצרים, ונפשו שפלה. איך יוכל אתה להילחם עם אדוניו? והיו ישראל נרפים, ואינם מלומדים למלחמה. זאת אומרת, הנפש, נפש שפלה. זה מובן, אדם יצא ממצרים, היה עבד 210 שנים, נפש שפלה.
נכון? רק אחרי 40 שנה הם מצליחים להתגבר על הנפש השפלה ונכנסים לארץ ישראל להילחם ולכבוש אותה, נכון? מפחדים מהענקים. לפי זה, אחרי 1900 שנים של גלות, רדיפות, שאומרים שאנחנו אבק אדם, היינו אומרים להיות הרבה יותר כנועים ושפלים, נכון? באמת, בשואה, הלכנו כמו צאן לטבח, לצערנו, אי אפשר להאשים אף אחד. אבל תוך שנתיים התהפכנו. רגע, זה השלישי כבר? זה, עכשיו אנחנו בשלישי. תוך שנתיים התהפכנו להיות כעם כאריה. אומר המערץ חיות, מערץ חיות היה אחד מחכמי אירופה, חכמי אשכנז, הוא אומר המערץ חיות, זה נס יותר גדול מיציאת מצרים. המהפך הזה, ביציאת מצרים לקח 40 שנה, פה, תרגם לעברית, לקח שנתיים. מסוף השואה, עד שקמנו פה כמו אריות, לגרש את הערבים בצפת, או לגרש את הערבים בירושלים, או להילחם ממש בלי, באמצעים דלים, אבל נלחמנו באומץ. מאיפה? נהיינו פתאום אריות. איך נהיינו פתאום, איך התהפכנו מהעם הכי שפל, עם נפש שפלה, כך מגדיר את זה אבן עזרא, לעם עם עם כלבי יקום וכארי יתנשא? המהפך הרוחני הזה, אומר המערץ חיות, זה בעיניו יותר מיציאת מצרים. המערץ חיות. רביעי. בימי יהושע כבשנו את הארץ עם 600 אלף לוחמים, נכון? שישינו ליבו. כולם היו בני 20 שנה ומעלה. בתשח, כמה היינו? בכל הארץ היינו אנשים, נשים, וטף, 650 אלף יהודים. כמה מתוכם יש לוחמים? כלום. לא היה. מתוכם צריך להגיד, נו, יש רבע מזה לוחמים. מולנו עומדים מיליונים. עמדו מולנו בתשח. מה? בתשח עמדו מולנו גם המצרים, גם הירדנים, גם הלבנונים, גם הסורים, גם העיראקים, ודאי כל תושבי הארץ הערבים שהיו פה. הם לבד היו יותר מ-600 אלף, כן? ואיך ניצחנו 500 במאה הרבבה? מעטים מול רבים. בכיבוש הארץ בימי יהושע לא היינו מעטים מול רבים. אבל בכיבוש הארץ בתשח היינו מעטים מול רבים. זה הרביעי. כך אותו דבר היה בששת הימים. ששת הימים, אני זוכר, הייתי ילד. קמו עלינו 10 מדינות. זאת אומרת, חוץ ממצרים, סוריה וירדן, גם עיראק שלחה את הצבא שלה, גם סודן שלחה את הצבא שלה, גם לוב שלחה את המטוסים שלו. זאת אומרת, 10 מדינות שמו את כל הכוח שלהם עלינו, ותוך 6 ימים פצפצנו אותם. אנחנו התרגלנו לזה, כאילו בינינו זה טבעי, וזה ממש לא טבעי, המעטים מול רבים הזה. זה הרביעי. חמישי. במצרים, יצאנו ממצרים, כתוב, חמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. מה זה חמושים? לקחו אותם נשק. חרבות, רמחים, כידונים, ומה. כל מה שצריך בשביל להילחם. הם לקחו איתם נשק. חמושים, כן, עלו בני ישראל מארץ מצרים. כשבאנו להילחם כאן בשנת תש"ח, אז עמדנו בלי נשק. אני שמעתי את זקני צפת מספרים, אחד מספרים, שמעתי אותם, זה עוד חלק מהם קיימים. איך הם נלחמו פה? לא היה להם רובים, זה היה בכלל מצרך נדיר. אקדחים, היה להם אקדח אחד בכל עמדה, היו סופרים את הכדורים, מולם הערבים עמדו עם מקלעים, עם טנקים, כלום, לא היה נשק. נשק, בתש"ח לא היה מטוס לישראל. רק בתוך כדי המלחמה הצליחו להבריח חלקי מטוסים ולהרכיב אותם יחד. אבל התחילו את המלחמה מול המצרים, למצרים היה מטוסים, לא היה מטוסים. היה להם טנקים, לנו לא היה טנקים. לא היה לנו נשק נגד טנקים, מה שנקרא נונטט. פשוט היינו לא חמושים. ביציאת מצרים יצאנו חמושים. פה, בלי נשק ניצחנו. שלא יותר נס מיציאת מצרים, תגידו לי. מה? אנחנו בחמישי. עכשיו שישי. שישי. ביציאת מצרים, יצאנו עם הרבה מאוד כסף וזהב. משלה אישה משכנתה ומגלת ביתה כלי כסף, כלי זהב ושמלות. נכון? כתוב שבים סוף גדולה הייתה ביזת הים יותר מביזת מצרים. זאת אומרת, יצאנו עם כסף, זהב, הרבה כסף. מה הכסף עושה לבן אדם? חוץ מזה, נותן לו גם ביטחון עצמי. הוא גם מאפשר לו לרכוש
לרכוש נשק, לרכוש אוהדים, לרכוש... מאפשר לו... זה כסף זה נשק. יש לך כסף, יש לך אמצעים להילחם. כשבאנו לארץ בשנת תש"ח, אז צריך לדעת את זה, כל מי שהיה לו כסף בחוץ לארץ, בא לפה, אני וחסר הכל. אני יכול לספר לכם על זה שעה שלמה, אבל רק ממש במברק. כשיהודי עיראק עזבו את עיראק, כן? היו יהודים שהיו עשירים, חכמים. אז היה לאנשים חנויות, היה לאנשים, בתים, היה לאנשים הכל. היה להם כסף, היה להם זהב. כל יהודי שעלה למטוס בדרך לארץ ישראל, בדקו אותו, היה לו טבעת, לקחו, היה לו... אין, כסף הכיס, לקחו. עלו למטוס בלי כלום. בלי כלום. את כל הרכוש השאירו. אם אדם מכר בית, היה לו כסף, לקחו לו. אין, כלום. כל יהודי עיראק עזבו את עיראק בלי פרוטה לפרוטה, גם אנשים שהיו עשירים מאוד. אותו דבר היה במצרים, אותו דבר היה בטוניס, אותו דבר היה במרוקו. לא מדבר על אירופה. יהודים, היו עשירי עולם באירופה, באו הנאצים, לקחו להם הכל. הכל. החשבון בנק, לקחו לו. מפעל, מלאימים אותו. הכל. סתם מפעל IAG, מכירות, מפעל של, אלקטרוניקה בגרמניה. זה היה מפעל של יהודי, הקים אותו. רטנאו, קראו לו. הוא הפעיל, הוא הקים בכלל את חברת החשמל בגרמניה. יהודי שחשב שאם הוא יתבולל, הכל יהיה בסדר. הבן שלו היה שר החוץ בגרמניה, 4 חודשים אחרי שהוא היה שר החוץ, נרצח לידי גרמנים. אתה חושב שתהיה כמונו? לא תהיה כמונו. לא משנה. אלעימו הכל. המפעל הזה בסוף אולם והיה שרת את הנאצים. כך הם עשו. כל הרכוש היהודי לקחו. יצירות אומנות, חשבונות, הכל. יהודים עלו לארץ, חסרי כל. לעומת יציאת מצרים, שבאנו עם עושר. ולמרות זאת, למרות שבאנו פה חסרי כל, השקל הישראלי נחשב היום אחד המטבעות החזקים ביותר בעולם. יותר מרובל, יותר מדולר, יותר מיין, יותר מיורו. המטבע החזק. הכלכלה הישראלית היא נחשבת אחת הכלכלות החזקות בעולם, כי רק בצמיחה. גם עכשיו שנת קורונה, כל העולם ירד ב6%, ישראל ירד ב2%. זהו. שביעי. הכל רשום? אל תשכחו, כל אחד צריך לומר את זה בליל הסדר לשולחן. יציאת מצרים, יצאנו ממצרים בלי רצון. בלי רצון. מי אומר את זה? בני ישראל בעצמם, אומרים את זה לפני, למשה רבנו, לפני קריאת ים סוף, אומרים לו, חדל ממנו ונעבדה את מצרים, אלא זה הדבר אשר דיברנו לך במצרים למור. חדל ממנו ונעבדה את מצרים, כי טוב לנו עבוד את מצרים ממותנו במדבר. הם אומרים למשה רבנו לפני קריאת ים סוף, אחרי 10 מכות, אמרנו לך, לא רוצים לצאת. למה אתה מכריח אותנו? למה הכרחת אותנו? תראה מה נעשה עכשיו, ימסו, טטטטטם, נכון? בלי רצון. במדבר הם אומרים למשה, בוא נחזור, היה קישואים, היה בצלים, היה שומים, היה דגים חינם, היה בטיחים, היה פה, היה כל, כל הזמן הם רוצים לחזור, ניתנה ראש משה במצרים. הם יצאו ממצרים בלי רצון. בשנת ה-40, אחרי מות אהרון, הם רוצים עוד לחזור למצרים. לעומת זאת, עכשיו, כל מי שעלה לארץ ישראל, כל מי שעלה לארץ ישראל, עלה מרצון. אין אחד שבא בכפייה. אין אחד שבא בכפייה. כולם באו מרצון. כל יהודי שנמצא היום בארץ ישראל, עלה מרצון. עלה מרצון. עובדה, מה לעשות? וזה הדבר השביעי שהוא היום יותר מיציאת מצרים. זה מהפך. כי זה הופך להיות דבר שהוא כבר מוטבע בנו. זה לא דבר שהוא חיצוני לנו. מתן תורה היה חיצוני לנו. נכפה לנו ארכי גיגית. יציאת מצרים הייתה חיצונית לנו. היינו בנפש באמת רוצים להישאר במצרים. התהליך היה חיצוני לנו. כניסה לארץ הייתה באילוץ. משה רבנו כל פעם עומד מול כל העם. כן? זה לא היה פשוט התהליך הזה. בסוף זה קרה. כן? בחצי כפייה, חצי לא כפייה.
אבל כל התהליך של, עליית לארץ ישראל ובניית ארץ ישראל פשוט נעשה כולו מרצון. להסביר כמה זה מרצון, אלה שעלו לארץ, חלקם היו חילונים. אמרו, אנחנו אפילו לא עולים בגלל זה מצווה. עולים כי אנחנו רוצים. זה פשוט, התורה הפכה להיות כל כך אינטגרלית לנו, כאילו כתובה בתוכנו, חלק מההוויה שלנו. וזה מניע אותנו, זה הרבה יותר פלאי מאשר מה שהיה במצרים, כן? שמיני. רושמים הכל? שמיני. הדבר השמיני, ביציאת מצרים, יצאו רק חמישית מעם ישראל, נכון? אתם מכירים את הפירוש שאומר וחמושים יצאו בני ישראל מארץ מצרים. מה פירוש וחמושים? אחד מחמישה. 80% נשארו שם, 20% יצאו. הם התבוללו מי שיצאו שם? ברור, אלה שנשארו שם התבוללו. כמה אחוזים מעם ישראל יצא עד היום מהגלות? המספרים של הדמוגרפים אומרים ש-47% נמצאים פה. עוד רגע עוברים את ה-50%. ו-53% נמצאים עדיין בגלות, כשכל שנה מתווספים עוד ועוד. זאת אומרת, שם יצאו רק 20% בסך הכל. אנחנו כבר היום מכפילים אותם ביותר, 47%. זה לא יותר נס. נכון שלא רואים את זה במבט ראשון, רק כשאנחנו פתאום כותבים את זה וזה, אז ידעו לכם, לקח לי כל כך הרבה זמן לכתוב את זה, ולחפש את זה, ולחפש בספרים, מה כתבו, ו... ותוך כדי שאני מדבר, אני מוצא עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, זה דברים רק כשמחפשים אותם, רק כשמתעניינים בהם, אז הם צפים מול העיניים. ואלה דברים שצריך לחפש, ואני בטוח שאם נחפש עוד, נמצא עוד. זה לא רק ה-15 אלה שאני כותב פה. תכף נגיע לנוספים, אבל אחרי שרשמתם, תתבוננו, אני בטוח שכל אחד מכם יהיה לו עוד. אז מי שיש לו עוד, מתבקש להודיע לי כדי שנוסיף את זה לגרסה הבאה. תשיעי עכשיו, כן? ביציאת מצרים היה לנו מנהיג. למנהיג הזה קוראו משה. משה זה מנהיג עם עוצמה. הוא גדל בבית פרעה, לא לחינם הוא גדל שם, כדי ללמוד, מה שנקרא, בימינו קוראים לזה קורס מנהיגות. אבל זה לא סתם קורס מנהיגות. פרעה היה מלך עריץ שבעריצים. בוא נאמר, ידע לשלוט בעם שלו בצורה, לא מלך, זה שולשלת של מלאכים שכולם פרעונים, נכון? במקום הזה גודל משה. הוא כמובן לא מאמץ את הרשע של פרעה. אבל דרכי הנהגה הוא לומד, לא במקרה הוא גדל שם. הוא גדל שם כדי לאמץ לעצמו את הסמכות, את ההנהגה, את האופן שבו מנהיגים, שבו מתנהלים כמנהיג. הוא לא היחידי. גם אסתר גדלה בבית אחשוורוש, משנת 7 עד שנת 12 למלכותו, 5 שנים. 5 שנים עברת קורס בהנהגה. היא אומנם משותקת, אבל היא לאט לאט לומדת את השפה, את הסגנון, את מקודי הכוח, את מקודת התורפה. היא לומדת איך להיות מנהיגה, איך להיות מלכה, נכון? אותו דבר נחמיה. נחמיה גדול אצל ארתחשסתא. הוא לומד שם איך להיות מנהיג. אז הוא באמת נהיה מנהיג. היה לנו מנהיג, ביציאת מצרים היה לנו מנהיג אולטימטיבי. 40 שנה הוא מנהיג את עם ישראל בתנאים לא תנאים. הוא עומד מול פרעה ומנצח אותו. הוא מנהיג. אין יותר מנהיגים ממנו. נכון? מנהיג גם עם יכולות רוחניות גבוהות מאוד. איזה מנהיג היה לנו עכשיו? איזה מנהיג היה לנו עכשיו? הרצל שהיה כמה שנים ונפטר? 3-4 שנים? מי? איזה מנהיג היה? ויצמן, מי איזה מנהיג? בן גוריון. בן גוריון היה מנהיג קצת זמן, אבל אנחנו פה בתהליך שכבר נמשך 140 שנה. מתפרש מבית, נגיד שזו העלייה הראשונה, ועד היום, כשהתחילה העלייה הראשונה, הרצל עוד לא נולדת סטודנט עדיין. מה? לא היה שום מנהיג. אין איזה מנהיג אחד, זאת אומרת, זה המנהיג של התהליך הזה של עם ישראל עולה לארצו. אין איזה מנהיג שאפשר להצביע עליו ולהגיד, הוא הוביל את המהלך. המהלך התחיל הרבה לפני הרצל, הרבה לפני הרצל. להפך, כשהיה מנהיג, נגיד כמו הגאון מווילנה, זה לא הצליח.
הבעל שם טוב, זה לא הצליח. אור החיים, זה לא הצליח. הרב נחמן, זה לא הצליח. זה בא הכל בלי הנהגה. התהליך של העלייה לארץ ישראל בלי הנהגה. בין אם זה עליית תלמידי הגר"א, אז תלמידי הגר"א. בין אם זה עליית העלייה הראשונה, או עלייה שנייה, או עלייה שלישית, או עלייה רביעית. זה לא שהיה פה איזה מנהיג אחד כמו משה שמוביל את כולם. זה משהו שמגיע ממש מה-DNA שלנו. נכון שאתם, זה פלאי לשים לב לדבר הזה? נכון? יפה. הגענו לעשירי עכשיו. אל תשכחו, זה לסדר לומר את זה בשולחן. להסביר את זה, לשכנע. משוכנעים. משוכנעים. ה-11. כשיצאנו ממצרים, נה? העשירי. כשיצאנו ממצרים, באנו לארץ שהיו בה 7 עממים. והיו צריכים להילחם איתם. כשבאנו לארץ פה, עכשיו, היו פה רק אולי 600,000 או 700,000 ערבים. למה? כי 1,900 שנה הארץ הייתה שממה. יש פסוק אומר, ושממו עליה אויביכם היושבים בה. כך פסוק בספר ויקרא, והשימותי אני את הארץ, ושממו עליה אויביכם היושבים בה. במשך 1,900 שנה הארץ הזאת הייתה שממה, אומר הרמב"ן על התורה, שזה דבר פלא. כשהוא מגיע לארץ ישראל, הרמב"ן, לפני 800 שנה, רואה את הארץ שממה, הכל ריק. וזה פלאי, שלא שלא ניסו להושיב אותה. ניסו להושיב אותה. אבל לא עלה בידם, כן? מי לא ניסה? הממלוקים, הצלבנים, הבריטים, כלום. לא רק זה, היו פה מלאריה, יתושים, קדחת, ממש כמו שהפסוק אומר, וגם את הצירה ישלח השם בם, עד עבוד הנשארים ונסתרים מפניך. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אשלח לכם את היתושים האלה שיגרשו, שלא ייתנו לאף אחד ליישב את הארץ, למה? כדי שתהיה מוכנה לכם כשתבואו. מה שקרה בפועל, מי שמסתכל על המפה של ארץ ישראל, מפת החלוקה, שהוחלט באום ב-47, המפה שנותנים לעם היהודי, זה כל המפה של הקדחת והמלאריה. זאת אומרת, כל השטחים שהיה בהם מלאריה וקדחת, אז אף אחד לא התיישב בהם. באו יהודים פיקחים וחכמים, וקנו את האדמות של חדרה. כולם קדחת ומלאריה, ופחותות קנו אותם. ויבשו אותם, והתיישבו שם. קנו את האדמות של אפולה, את האדמות של פתח תקווה, את האדמות של גדרה, הכל היה שם קדחת. לא מדבר על האדמות של קריית שמונה ושל עמק בית שאן. כל המקומות האלה שבהם היה קדחת ומלאריה, שם התיישבו יהודים. ולאט לאט הם התבססו, צברו כוח, ובתש"ח העיפו את הערבים. אבל כדי שיהיה להם עמדת כוח, היו צריכים שותפים. מי שותפים? היתושים. זהו, זה ממש ככה, זה מה שהתורה אומרת, כן? באים היתושים, שומרים לך חלקים בארץ ריקים, אתה בא, עם קצת פיקחות אותם, מייבש את הזה, איך ייבשו אגב אותה, איך ניצחו את המלאריה, אתם יודעים? דגים, דגים קטנים, קוראים להם גמבוזות. זה שמם, כן? זה הדגים היחידים כנראה בטבל, שיודעים לאכול זחלים של יתושים. היתוש, איך הוא מתרבה? הוא מטיל ביצים בתוך המים, כן? מהביצים האלה נוצר זחל, מתפתח, אחרי שמתפתח, אז הוא מתגלם, הופך להיות יתוש, ועוקץ מעביר את המלאריה, כן? עוקץ אדם חולה, לוקח ממנו את המחלה, עוקץ אדם בריא ומעביר לו את המחלה. זה הדרך של ההתפתחות של המלאריה. אבל אם יש במקווה המים, נגיד בחולה, יש את הדגים האלה, אחרי שהיתושים מטילים את הבצים, כן? אז בא הדג ואוכל אותם. מכיוון שהחיים של היתוש זה מעט זמן, 10 ימים אני חושב, אז ברגע שיש לך מספיק דגים, מכחידים את המלאריה. שתבינו, הבריטים ניסו להכחיד את המלאריה, לא הצליחו. הטורקים ניסו, לא הצליחו. בא איזה יהודי חכם, אמר, זה כל הבעיה, תביאו כמה דגים, הכל יהיה בסדר. זה הסיפור האמיתי, חוץ מהאקליפטוסים. אבל זה הסיפור, כמובן שגם עשו תעלות, ניקוב של מים, אבל הסיפור זה החוכמה.
לדעת שהייתה כזה, אוכל את זה. מה שחשוב לי עלינו עכשיו, שהארץ הייתה שוממה 1,900 שנה. כן, זה לא היה בזמן יציאת מצרים, זה לא נס. לא צריך לרקוד להשם, להשתחוות להשם, לשיר להשם שיר חדש על זה. זה לגדול, נכון? ממש, וזו הבטחה מפורשת, אומר הרמב"ן, זה פלא לראות את זה, פלא. יש ספר מפורסם של מרק טווין, שמתאר את השממה שהייתה בארץ. האמת, יש בספר הנבואה רשימה ארוכה של כל ה... לא כל, איזה 10 אנשים שמעידים, הקונסול שהיה בירושלים מספר על השממה שהייתה בארץ. זה לא יאומן, יש תמונות של חיל האוויר הבריטי, מלפני 140 שנה, שמראה את הארץ שממה, זה מדהים לראות. חיפה, חיפה! אתה יכול לספור את הבתים, אולי 10-20 בתים, כל חיפה. לא מדבר על שכם שיש שם, מהצפת שם, ירושלים בכלל. חוץ לחומות אין כלום. כלום. בית פה, בית שם. נס גמור, כן? והיום כל כך מלאה. טוב, אז זה העשירי, ה-11. כשתנו במצרים, רק הגרגשי ברח. בתוך 7 אומות, אומה אחת ברחה, כן? 6 אומות נשארו פה ונלחמו איתנו, וזו הייתה מלחמה לא פשוטה. כשנכנסנו לארץ בתשח, כשנלחמנו בתשח, כן, רוב ערביי ארץ ישראל ברחו, פשוט ברחו. איך הם ברחו? זה פלא שאין לו אח ורע, אף אחד לא מבין את זה. סיפר לי מאיר מעבר, שהיה פה מפקד העיר צפת, אומר, קמנו בראש חודש אדר, יר, שקט. לא הבנו מה קורה. אנחנו עושים לו מערב. עלינו לבתים, אנחנו רואים את כל ערביי צפת בורחים. שאלתי אותו, תגיד לי, למה הם ברחו? הוא אמר לי, אני זוכר, זה הייתי לפני אולי 20 שנה, 25 שנה. הוא אמר לי, אני עד היום לא מצליח להבין למה הם ברחו. הוא אומר, תדע לך, זו שאלה שמעסיקה אותי כל החיים. לא מצליח להבין. אמרתי לו, אמרו שהם פחדו מאטום. הוא אומר לי, זה לא יכול להיות. הוא אומר לי, מקרה את האגדה הזאת, זה לא יכול להיות. אומר, למה? כי לא רק ברחו מפה, גם ברחו מירושלים, גם ברחו מחיפה, גם ברחו מתל אביב, ברחו מכל מקום. למה הם ברחו? אומר, אני לא מבין. זה לא סתם ברחו, אדם עוזב את הבית שלו, עוזב את המטע של הזיתים שלו, עוזב את הכל, משאיר את הרהיטים שלו, את הסירים, סיפר לי קרסנטי, התכנסו לבתים שלהם, היה הסירים עדיין על, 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 על הפרימוס. השאירו את הכל, סירים על הפרימוס, קפה חם בפינג'אן, כל הילדים, כל החמורים וברחו. זה לא, זה פלא, פלא. וזה פשוט פסוק, והמם מהומה גדולה, עד אישה מדם. זה פסוק מפורש. בתים מלאים כל טוב אשר לא מילית, בורות חצובים אשר לא חצבת, קרמים וזיתים אשר לא נתת, ואכלת וסבת. אני עובר פה כל פעם ליד זיתים, אני רואה את המטעים של הזיתים, אני אומר, הנה, הנס. הנה הנס. זה לא היה ביציאת מצרים, ביציאת מצרים הם לא ברחו. כשנכנסו, ישוע נכנס לארץ, הם לא, נשארו פה ונלחמו איתנו. רק עם אחד, הגרגשי, עכשיו, למעלה מחצי מיליון ערבים ברחו, ראיתי פעם שכותב, 80% מהם לא ראו יהודי בכלל. אומרים שיש סיפור שהמנהיגים הערבים שהיו אמרו להם, תברחו, כדי שכשנשמיד את היהודים, לא תהיו, לא תבואו בקו האש. תלכו ותחזרו עוד שבוע. משהו מטומטם לגמרי. אבל זה מה שקרה. זה סיפור, זה עובדה היסטורית. עובדה היסטורית. הסיפור מדהים. טוב, זה אמרנו, זה 11, עכשיו 12. איזו אומה עזרה לנו ביציאת מצרים? מי עזר? עמון עזר? מואב עזרו? אדום עזרו? נתנו לעבור אפילו, לא רשו לעבור בתוכם. סיחון אמר, אנחנו איתכם? סיחון? לא. לא. עוג? מי כן? פלישתים עזרו לנו? אז מי עזר? אף אחד. אף אחד מאומות העולם לא היה איתנו ביציאת מצרים, נכון? מה קרה פה? כולם יצביעו בעדנו. בתף רשע הנחת, מצהירים הבריטים
בהצהרה, מה שנקרא הצהרת בלפור, שזה הצהרה של האומה הבריטית, כל ארץ ישראל שלכם. הם, לא שהיינו איזה מעצמה, היינו עם מפוזר ומפורד בין העמים. הצהרת בלפור, כל, זה האימפריה הגדולה ביותר בעולם, הצהירה ארץ ישראל שלכם. כן? לא היה יהודים. הם הצהירו בהצהרה. ברור שאחר כך היו ספר לבן ראשון, ספר לבן שני, אבל בוא נאמר, הם מצהירים קבל עם ועולם, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. מיד אחר כך, בוועידה שהייתה ועידת השלום בסיום מלחמת העולם הראשונה, מה שנקרא ועידת סן רמו, שבה יושבים נציגי כל המדינות, מתקבלת החלטה, שכל המדינות חותמות עליה ואומרות, אנחנו מאשרים את הצהרת בלפור. עומד כל העולם, אנחנו לא איזה עם חזק, כלום. מספר היהודים בארץ ישראל הוא פחות מ-100 אלף, בערך 54 אלף יהודים, סך הכל בארץ ישראל, בתקופה ההיא. סיום מלחמת העולם הראשונה, העולם מכיר בזכותנו לארץ ישראל, זה ועידת סן רמו. בכ"ט בנובמבר 1947, יש הצבעה באום, שני שליש מהאום ויותר מצביעים בעד הקמת מדינת ישראל. לא יאומן. למה? אז רק להזכיר את מה שבלפור אמר בחנוכת האוניברסיטה העברית, לא בחנוכת, הנחת אבן הפינה לאוניברסיטה העברית, הוא אמר שני דברים. הוא אומר, אני לא עשיתי את זה בשבילכם. עשיתי את זה בשביל העולם. כדי שהעולם יתברך מכם. אתם העם שיכול להביא הכי הרבה ברכה לעולם. אתם תקימו פה אוניברסיטה, זה היה האוניברסיטה העברית. מהאוניברסיטה שלכם הזאת, תבוא ברכה לעולם. אבל לא רק מהאוניברסיטה, לא מספיק מפה, צריך גם כן מהר ציון, שתבוא ברכה. גם ברכה רוחנית, גם ברכה של חוכמה, של טכנולוגיה. כה אמר הגוי בלפור. רק השבוע חשבתי, אני לא יודע אם כולנו יודעים את זה, אבל למה הוא אמר את זה? מה היה? איזה המצאה גדולה הומצאה על ידי יהודים בתקופה ההיא? אז הרבה המצאות, אבל אחת שלא ידעתי עליה, היה יהודי בשם חבקין. מישהו פה שמע את השם הזה? לא שמעתם. עכשיו תסמכו ששמעתם. יהודי שנולד ברוסיה, וקיבל תואר דוקטור, והוא היה מאוד מוכשר. אמרו לו, אתה רוצה להיות פרופסור באוניברסיטה, תלמד פה וזה. אמר לי, ודאי, מי לא רוצה להיות? אמרו לו, טוב, תתנצר קודם. מי שאתה לא מתנצר, אתה לא יכול להיות פה פרופסור. אני אבגוד ביהדות שלי? לא שאני אדם דתי. לא הסכים. היה לו מרצה בשם מיזניקוב, יהודי שגם לא הסכים ללכת להתיישר לפי הקו שלהם, גם הוא גורש. בקיצור, הוא גורש מרוסיה, הלך לז'נבה. והוא, בתקופה ההיא, היו שתי מגפות שעשו שמות בעולם. זה ודאי כל אחד מכיר, מגפת הדבר. הייתה מגפה נוראה, השמידה מאות מיליונים בעולם לאורך השנים, הייתה באה וחוזרת, באה וחוזרת כל הזמן, דבר. ומגפת החולרה. היו שבע פעמים מגפות עולמיות של חולרה לפני 200 שנה. והבן אדם הזה המציא חיסון לשתי מגפות, גם לחולרה, גם לדבר. לא רק המציא על הנייר במעבדה, הוא רצה להשתמש בהמצאה שלו. אז הוא הציע לרוסיה שאנחנו, אני אחסן אצלכם אנשים מפני, הוא אומר, לא, יהודים, מה פתאום. הלך לאנגליה, אמר, יש לכם חולרה, אתם שולטים בהודו, יש שם מגפות חולרה. הוא אומר, טוב, תלך. אבל לא נתנו לו כלים. אז הוא בדק את החיסון על עצמו. כן? היה תסמינים, יום יומיים, עבר. בעצמו הוא גם ייצר את החיסון. בעצמו הוא אסף אנשים שעובדים, שיחסנו את האנשים בהודו, והצליח לחסן שם עשרות אלפים, ובדק, מסתבר שזה עובד החיסון. חיסון, זה היה חיסון לחולרה. מתי זה היה?
1890 בערך, 1893. כשהם ראו את ההצלחה שלו, הם קראו לו הקוסם הלבן. תחרו לו. ואז מושל בומבי אומר לו, תשמע, יש מגפה דבר. טוב, חולרה, חולרה, מה עם דבר? אומר, אני אבוא לראות. בא לבומבי, ראה את המגפה, תוך 3 חודשים הוא המציא חיסון לדבר. שהייתה מגפה שחילתה את העולם. הדבר הזה היה מגפה מטורפת. מה? אין דבר היום. איפה יש בעולם דבר? יש בעולם חולרה? לא, לא, איפה חלקי. שנייה, דקה. והוא, זה סיפור מטורף. ואף אחד לא תמך בו. זה הכל, הוא מגייס וזה, כן? תוך 3 חודשים המציא חיסון לדבר, מחסן את תושבי בומבי, ואז אומרים לו שהוא פוגע באנשים. קראו לו חזרה לאנגליה. עצרו את העבודה שלו. זאת אומרת, במקום לתת לי פרס נובל אחד או 2 פרסי נובל, זה מה שאתם עושים. אבל הוא הבין שזה אהבת ישראל גדולה. מי שנלחם למנו זה המדענים של אנגליה, שנלחמו למנו ונתנו לו שוב לחזור ולהמשיך לחסן. הוא נפטר, הוא הוריש את כל הארכיון שלו, הוא הוריש לאוניברסיטה העברית בירושלים, את כל הכסף שלו, לישיבות שיקימו את הדור הבא של תלמיד החכמים בארץ ישראל. הוא שמע כאילו היה דתי? הוא בסוף ימיו נהיה דתי. למה לא שמעתם עליו? בגלל זה לא שמעתם עליו. הרי היה צריך להיות בכל עיר היה צריך את רחוב על שמו. בכל שיעור היסטוריה אתם צריכים ללמוד עליו. ובכל, לא יודע, בכיכרות לשים את השם שלו. למה לא? לא יודע למה לא, תחשבו לבד. אהבת ישראל גדולה. מה? כיכר, בוא נעשה כיכר בו בעצם. אבל בקיצור, אומר בלפור, יש לך עם כזה חכם, כזה מסירות נפש, כזה אכפתיות, כזה רצון, כזאת נחישות, בלי כלים, בלי עם, בלי מדינה, בלי כלום. רק מגרשים אותו ממקום למקום, ותראה מה הוא מצליח לעשות. להכחיד 2 מגפות שהרגו אולי 1 מיליארד אנשים בעולם. ואחר כך עוד יורקים עליו. אם תן לעם הזה מדינה, יביא ברכה לאנושות. הוא באמת מביא ברכה לאנושות. אז אוקיי, זה הדבר ה-12. 13. כותב המערץ חיות. אגב, מי זה מערץ חיות? הסבא של הסבא של הסבא. של השופטת בית המשפט העליון, אסתר חיות. כן, כן, כן. של בעלה, זאת אומרת, כן? רגע, רגע, נמשיך. הוא אומר המערץ חיות, יש נס, אומר בעיניי, זה נס יותר מכל הניסים האחים של יציאת מצרים. כל מה שנעשה במדבר, הכל, מהמן, מהכל. מה הנס? הוא אומר המערץ חיות, הנס שאתה לוקח אנשים מ-102 מדינות. עמים שונים, מכל קצוות תבל, ספרדים ואשכנזים ואתיופים ורוסים ופולנים וחסידים ומתנגדים ומה לא, ותימנים ואתה מצליח להפוך אותם לעם אחד. הוא אומר, נקרא לכם את לשונו כדי שתתאמו את הלשון. רוצים לעשות עם ואומה מאישים נפרדים, אשר גרו במדינות שונות ובין לאומים רבים, הנה אין אפשרות בטבע להשלים קיבוצם להיות לעם אחד. מערץ חיות, 200 שנה. הוא אומר, לא יכול להיות דבר כזה. אין דבר כזה, לא יכול להיות, אין דבר כזה בטבע, שדבר כזה יכול לקרות. הנה, זה קורה. אנחנו חיים פה. הוא קורה? הוא אומר, זה בעיני יותר נס מיציאת מצרים. טוב, להמחיש יותר את הדברים שהוא כותב, כשיצאנו ממצרים, יצאנו ממדינה אחת, נכון? אבל כמה מלחמות היו בתוכנו? בפילגש בגבעה, מתו 10,000 יהודים, נכון? כשדבורה וברק נלחמים בסיסרא, על מה כל השיר שלה? איפה אתם? מה זה רק חצי? מה, חצי העם יושב שורק וחצי העם נלחם?
איפה כולם? אנחנו לא מאוחדים? נכון? שמשון נלחם עם הפלישתים, שבט יהודה מסגיר אותו בידי הפלישתים. אני נלחם בשבילכם, אתם מסגירים אותי? חצופים, שפלים, מה זה הדבר הזה? ואחר כך ממלכת ישראל נחלקת לשניים. נכון? שתי ממלכות, יהודה וישראל, זה מה שהרג אותה. לא, למרות שיצא לנו מדינה אחת, לא הצלחנו ללחם כתף אל כתף. היו גם מלחמות בין יהודה וישראל. עכשיו, אנחנו, עם כל הוויכוחים בינינו, כן ביבי, רק לא ביבי, אנחנו נלחמים באותו טנק, באותה יחידה, באותה מחלקה. ימין, שמאל, זה, פה, כולם באותו מקום. זה לא נס. אומר המרץ חיוס, אין, זה לא יכול להיות. 15. לא, 15. למה? היה מארץ חיות זה 14, נכון? שניים. לא, זה היה 13. לא, 14 היה קיבוץ. המארץ 13, 14. שהם היו מפולגים ואנחנו מאוחדים. עכשיו 15. 15. ביציאת מצרים היו ניסים גלויים. מה יותר נס בעולם? אומר יערות דבש, רבי נתן אייבשיץ. אומר יערות דבש, מדהים. אומר, מתי השם עשה ניסים גלויים? כשהיינו חזקים או כשהיינו חלשים? אז הוא אומר, כשעם ישראל פוסח על שתי הסעיפים בהר הכרמל, אומרים, השם הוא אלוקים, אולי הבעל האלוקים, לא יודעים, נכון? אז אליהו עושה ניסים, מורד להם אש מהשמיים. כן? כשעם ישראל יוצא ממצרים ממתת שערי תומה, עושה הקדוש ברוך הוא ניסים. כי אין להם את היכולת הרוחנית לראות את השם בלי זה. אבל בימי מרדכי ואסתר, נכון שהם כבר עברו איזשהו תהליך של התחזקות, הנס קורה דרך מרדכי ואסתר. אין איזה קריאת ים סוף, אין איזה אבנים מן השמיים, אין שום דבר על טבעי. הכל טבעי, נכון? הכל קורה באופן טבעי. הוא אומר, ניסים טבעיים הם הניסים היותר גדולים. הם נעשים לעם הרבה יותר הרבה יותר בוגר, כן? הנס קורה דרכם, כן? כמו דוד המלך אומר, כי בך ערוץ גדוד, הנס קורה דרכו, ובלוהי תלג שוב, זה לא בא מבחוץ, השם ילחם לכם בעצם את החרישוב. זה נס לאנשים חלשים, אבל אנשים כמו דוד, הנס קורה דרכו, כן? יש גמרא שאומרת, ארבעה מלכים, מה ששאל זה לא שאל זה. דוד אומר, ארדוף אויבי ואשיגם ולא אשוב את קלותם. יש אחר כך עשה, יהושפט וחזקיהו. כן? אחד אומר, אני רודף, אתה הורג. אחד אומר, אני שר ואתה הורג. אומר חזקיהו, אני לא עושה כלום, אתה השם משמיד את כל מלך, 185 אלף צבא מלך אשור. זאת אומרת, זה החלש ביותר. דוד הוא הטוב, חזקיהו זה כתוב, רצה השם עושה אותו משיח, ולא עושה אותו משיח. כדי להיות משיח, הנס צריך לעבור דרכך. איך אומר הרמב״ם, בימות המשיח לא יהיה ניסים על טבעיים, הכל יעבור דרכנו. זה יהיה נס, אבל כמו נס של פורים. אתה אומר על הנסים, על נפלאות, שעשית לבותינו בימים הם בזמן הזה, מה? ימים מרדכי ואסתר ושנה, מה היה מרדכי ואסתר ושנה בירה? איזה נס היה? זה הנס. הנס שהשם מתגלה דרכך, בלי לפנות את חוקי הטבע. לכן כתוב שפורים לא בטל לעולם. למה? ברגע שזה דבר שמתגלה דרכך, זה קורה כל יום. אם אתה מסוגל לראות את הנס בטבע, אז כל יום השמש זורחת. לא רק שהשמש עוצרת שמש בגבעון דום. אם אתה מסוגל לראות את הנס בטבע, אז כל יום אתה רואה את הים, וזה נס לא פחות מקריאת ים סוף. אבל אם אתה לא מסוגל לראות את הנס בטבע, צריכים לקרוא לך את הים, שתגיד, וואו, השם הוא אלוקים. ברור? אומר היערות דבש, ואומר הרמב"ן על התורה, הניסים של היום, אם אתה מתבונן, אבל אתה חייב להתבונן. אם אתה מתבונן, אתה רואה שהם הרבה יותר ניסים גלויים, וכולם בדרך הטבע. אלו 15, כן, דברים שרשמתי לעצמי. אני בטוח שאם אנחנו נתאמץ, נמצא עוד דברים. מי שרוצה לשלוח לו את זה, אז שישלח
SMS למספר 0584-5252-00, תכתבו, גאולה, תכתבו, תקבלו ב-SMS חוזר את כל הרשימה הזאת. לא אגיד לכם שאתם מתחייבים לשלוח חזרה עוד משהו, אבל אם תשלחו ב-SMS חוזר עוד משהו, אנחנו נוסיף את הרשימה, ומי שיבוא אחריכם מקבל גם את שלכם. חזקו ואימצו מאוד מאוד מאוד.